ברוכים הבאים לאין דברים כאלה, תוכנית ההמצאות של יוני ואיציק שוב מאחר, ולכן זו רק תוכנית ההמצאות שלי. סוף סוף אני אוכל לדבר איתכם לעומק על כל המצאה, לברר את השפעתה על העולם, לחקור כיצד היא נבנתה, על ידי מי, באיזו שנה, ממה היא עשויה, מי הראשון שהשתמש. וכמובן יש את איציק שמוכרח להגיע ולהרוס לי הכל. הנה יוני, יוני, איפה אתה? יוני, הולכים למכון כושר, יאללה, תראה איזה גבר יצא ממך. אמור לי, מה זו הקסדה הזו? אוי, אתה בסדר? סליחה, אני מצטער, הנה אתה. כן. מה שלומך? הנה אני. סליחה. אני שתמיד נמצא כאן בזמן. אני שתמיד מוכן להתחיל את התוכנית כשאתה עסוק בשטויות, כמו... ללמוד למבחן. מה, אתה לומד למבחן? כן, יש לי מבחן, וכל פעם שאני מנסה ללמוד אני פשוט לא מצליח להתרכז, כל דבר מסיח את דעתי. זבו, לכו. כן, אז אני פשוט לא מצליח לזכור. רגע, על מה דיברנו? או נבחן. כן, אבל בכל מקרה, בגלל שקשה לי להתרכז, אז המצאתי את הכספר. זו המצאה נדירה. זו קסדה שמצמידים אליה ספר. עכשיו, איפה שלא יהיה ומה שלא יקרה, הספר תמיד יהיה מול העיניים שלי, וגם, יש לי פרסומת. מת לשמוע. שים לב. כספר נלמוד בראש טוב. מצוין, מצוין. יש רק בעיה אחת, בכל רגע אתה נתקע במשהו. זה יותר כמו כספר, לקבל מכה בראש טוב. תודה שאתה מקנא, ועכשיו ברשותך, אני אמשיך ללמוד בראש טוב. בהצלחה. בסדר, ממשיך ללמוד. רגע, לא קרה כלום? לא קרה כלום. הכל בסדר. הכל ממש... איי, איציק, הכספר זו המצאה מעניינת, אבל צץ לי רעיון להמצאה שתאפשר לך ללמוד בלי הסחת דעת וגם לא לפצוע את עצמך. באמת אין דברים כאלה. יש. תמיד עובד. אבל קודם אנחנו נכיר את המתמודדים החדשים בחבורת אין דברים כאלה. בסדר? רגע, אני בא. שנייה. רוני אפק, בת 9 מגבעתיים, שרוצה להמציא מכונת זמן כדי לטוס קדימה לעתיד. גיא יהושע, בת 9, גם מגבעתיים, רוצה להמציא מכשיר שמשדר את המחשבות שלי לחברים. קבלו את החברות, רוני. וגאיה! שלום לכם, ברוכות הבאות. שלום. אהלן רוני. אהלן גאיה. אהלן גאיה. אהלן רוני. היי גאוני. זהו, מספיק. אהלן גאיה. שלום רוני. היי גאיה. יוני, צא מזה. מה שלומכם? בסדר. רוני, את רוצה להמציא מכונת זמן? כן. למה? כדי שאני אוכל לראות איך אני נראית, למי אני נשואה, כמה ילדים יש לי, במה אני עובדת. רציני. במה נראה לך שתעשי בעתיד? במה תעבדי? אני חושבת שמעצבת אופנה. למה לא? אולי תעצבי לי בגדים כאלה יפים כמו שיש כן, לי. אתה לא יודע, יש לך קצת עזרה. גאיה, את רוצה להמציא מכשיר שמשדר את המחשבות שלך לחברים שלך? כן. מה נגיד היית רוצה, איזה מחשבה היית רוצה להעביר לחברה? לא מחשבה מסוימת, כמו טלפון. מה נגיד תעשי עם מחשבות לא טובות? לא אעביר אותם. יש כפתור כזה ששולט על מה להעביר ומה לא? אבל לא, אין כפתורים, זה הכל פה, שולטת כאן. מחשבה כפתור טובה? וירטואלי. לא מעבירה אותה. מחשבה טובה? מעבירה אותה. אני איתך, גאיה. אתן חברות טובות? כן. מאוד טובות? כן. מאוד טובות? כן. ממש טובות? כן. וואו. יש לכם תחביבים משותפים? כן. מה למשל, מה אתם אוהבות לעשות בזמנכן הפנוי? התעמלות קרקע. אולי תראו לנו קצת? אוקיי. וואו, איזה התרגשות. גם אני רוצה. קדימה, יוני. גם אני רוצה. תעשה לי קיקלינג! אני אראה לכם אחר כך. אוקיי, טוב, אז אנחנו נמשיך עכשיו. אתן יודעות שבחבורת אין דברים כאלה יכולה להשתתף רק מי שמכירה המצאות ואוהבת אותן. אתן חושבות שאתן תוכלו להתקבל? כן. מצוין, אז בואו נראה אם זה נכון. שימו לב, כל מה שצריך לעשות בשביל להתקבל לחבורה המגניבה שלנו הוא לגלות מי מאיתנו דובר אמת ומי משקר. אתה שוב שוכח לספר לפרסים, נכון? לא שכחתי, אני בדיוק הגעתי לזה. עמדתי לומר שמה שהכי מה שהכי כיף זה שאתם תוכלו לבחור באיזה פרס תרצו לזכות, למשל משקפי שמש, או בכובע, או בחולצה. יש גם כמובן פריסבי, תיק מדליק, ובמנוי שנתי למגזין גלילאו צעיר. אז יאללה, לקופסה הראשונה.
וואו, מה זה? טיל? כמו מה זה נראה? טיל, זה נראה כמו טיל חללית, נכון. אז עכשיו שאתן יודעות שזה חללית, אתן רוצות לבחור פרס שבו... תזכו אולי? מנוי. מנוי. מנוי, ישר, כל הקופה, אני אוהב את זה. אוקיי. הנוסע הראשון ששוגר לחלל היה האסטרונאוט ניל אמסטרונג. הנוסעת הראשונה ששוגרה לחלל הייתה כלבה רוסיה בשם לייקה. מה אתן אומרות? מי לדעתכם? אחד. אני יכולת להתייעץ. בטוחות, ב100%. 99. אז תדעו לכם שלייקה הכלבה טסה בחללית ספוטניק 2, כן, שפותחה ברוסיה והייתה הנוסעת הראשונה בחלל. כמה שנים לאחר מכן הפך האסטרונאוט האמריקני ניל ארמסטרונג לאדם הראשון על הירח. המשפט המפורסם שלו כמובן הוא צעד קטן לאדם, צעד גדול לאנושות. בסדר. לא נורא, לא נורא. שטויות. המנוי כבר לא יהיה שלכם. אבל יש עוד מלא פרסים. בדיוק. אז בואו נראה מה יש לנו בקופסה השנייה. כביש. בדיוק, כביש. אז רגע, על איזה פרס אנחנו הולכים לשחק עכשיו? משקפי שמש. בטח. טוב, אז לשם מה שימש כביש האספלט הראשון? א', למעבר של הכבישים, לכן הוא קרוי כביש. ב' לתנועת כלי תחבורה. אני חושבת שאני לא יודעת כי כלי תחבורה היו שקודם כל היו הכבישים. 2. אופנוע. נכון! יפה מאוד, אתן זכיתם. זוכות במשקפי שמש, כל הכבוד. בימי קדם, הדרכים לעתים היו מלאות בוץ ומים, ולכן עגלות וחיות התקשו לעבור בהן, שזה גם כלי תחבורה, עגלה. וכדי לפתור את הבעיה החלו לסלול דרכים ולרצפן באבנים גדולות. בהמשך, עם התפתחות התעשייה וכלי הרכב, פותח כביש האספלט, שזה בעצם חומר שעשוי מאבן ושמן, שבאמצעותו אפשר לסלול כבישים ישרים ונוחים. איך אתה תמיד מסביר את הכל כל כך יפה. כן? באמת, באמת. איך אתה מחמיא לי פעם ואני בכמה זמן. אני תמיד אדאג לזה. וואו. בוא נראה עכשיו מה מסתתר תחת לקופסה מספר 3. זה עם זה שמנקים חלונות. נכון, מנקים חלונות עם עיתון, זה מאוד מאוד נוח. על איזה פרס אנחנו נשחק עכשיו, בנות? מה בא לכם יותר? פריסבי, חולצה, כובע, תיק? מה יש לכם את הלוק מהצוות אופנה? חולצה. חולצה! אז מי המציא את העיתון הראשון בעולם? מי? אני אומר, יוליוס קיסר, שליט רומי שהחליט להביא לבני עמו הפזורים ברחבי האימפריה האדירה מידע מעודכן על הנעשה במולדתם. מה פתאום? גלילאו גלילי שרצה להפיץ את המצאותיו. אני לא יודעת. יש לך ניחוש? כן, מה קורה בנות? יש לך ניחוש? תחשבו היגיון, מה כתוב בדרך כלל בעיתון? על המצאות או על פוליטיקאים? לא, זה לא רק. רמז. אז מה אתן אומרות בעצם? מי צודק? אחד. נכון, זה אני שצדקתי, העיתון זכיתם הראשון. בחולצה. נכון, חולצה הזאת שלכם. אז את העיתון הראשון המציא יוליוס קיסר כיוון שרצה להפיץ מידע לכל תושבי האימפריה הרומית שבה שלט. ואתה יודע מה הוא כתב שם? מה? יוליוס קיסר שולט. טוב, איציק, בסדר, קצת פחות אינטרנט לא יזיק לך. קופסה רביעית. משרוקית. משרוקית. על איזה פרס תרצו לשחק? פריסבי. לשם מה הומצאה המשרוקית הראשונה? כדי שמלאכים באוניות בלב ים יוכלו להעביר מסרים זה לזה. כדי להעיר אנשים ישנים לפני שהומצא השעון המעורר. תשען רגע, תראה, זה תשען. בוקר טוב, צפרה טובה, מה בוקר קורה? טוב, מאיפה בסדר. אחי? אז בוא לישון. בוקר טוב, צפרה טובה, יש לך מיטה? יפה מאוד. אז מה אתן אומרות? אחד. בוא נראה, מי צודק? אז זה אומר ש... אתן צודקות! יפה מאוד, אתן זוכות גם... ב... מה אתה אומר? פריסבי! יש! יתרונה של המשרוקית הוא בעוצמתה הגבוהה. עכשיו, אנשי ים השתמשו בה לפני שהיו צופרים ומכשירי קשר שיש היום. וכיום המשרוקית משמשת שופטי ספורט, פקחים ברכבת, שוטרים, ו... מה אתה עושה? מנחים בתוכנית טלוויזיה שרוצים להודיע שהמשחק הסתיים. כמובן. אז בנות, אתן יוצאות מכאן עם משקפי שמש וחולצה ופריסבי! אוקיי, אז בואו נחגוג בצורה אמנותית. מה אנחנו עושים? בוא נעשה את הגל. מעולה! כי אנחנו חבורת איברים
הרדיו. הרדיו